עף פה עכשיו? תקריא לנו, מה הוא כתב? מה הוא כתב נחשון? טוב, תקשיבו, זה הסטטוס של היום, הסטטוס של יאקי פינץ. הגוף פה, הלב בדרום אמריקה, ואין טעם לקום בבוקר. יאקי בולה פה, יאקי בולה פה, יאקי בולה פה. בואו נעשה לך סיור. הנה הבריכת דגים שלנו, והנה הסלון, והנה ישי, והנה הבריכות של ישי. ויצי? למעלה. למעלה. יאקי, חכה. יאקי. איזה חום, אמא שלי. תראה. שתיים, ג'וליאט. יאקי, אנחנו אוהבים אותך מאוד. מצטערים על הכל.